הרב, דברים כמו בננה ופפאיה, זה כל כך מבלבל, הרב אולי יכול לעשות קצת סדר, בננה זה עץ או שזה אדמה? אני עדיין לא הבנתי. חצי עמוד בגמרא במסכת ברכות עוסק בשאלה הספציפית של בננה. ומדוע? כי בסופו של דבר ההגדרה מה זה עץ ומה זה ירק, זו בדיוק ההגדרה שעליה דנים, ולכן גם הפפאיה היא סוגיה שדנים עליה, הבן איש חי כותב על הפפאיה הגדרה. זה משמעותי הן לענייני ברכות, הן לענייני עורלה. יש לנו הרי הלכה ששלוש השנים הראשונות שהפרי נמצא על העץ, זה אסור באכילה. שלוש השנים כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, והרעלתם עורלתו את פריו, שלוש שנים יהיה לכם ערלים, לא יאכל. היות ששלוש שנים זה אסור באכילה, אבל זה רק עץ מאכל. זה לא מדבר על שיח, זה לא מדבר על ירק, ולכן מאוד משמעותי, אם אני מגדיר דבר כעץ, גם לברכה וגם לדיני עורלה, אם אני מגדיר אותו כירק, שוב, אותו הדבר, ואם זו ברכת שהכל, יש לנו גם משמעות נוספת, אם אני נוטל דבר להערכה, אז יש ברכת בורא מיני בסמים, שזה בעצם על דבר כללי, יש אבל בורא עשבי בסמים, שזה ריח שיוצא מהסבים, אבל אם אתה נוטל הדס להערכה, בורא עצי בסמים. ולכן אתה יכול לראות בקהילות מסוימות שרוצים להרבות בברכות, יעמוד לך יהודי בליל שבת, יעמוד ביציאה מבית הכנסת, ואנחנו זוכרים את אותו יהודי שרבי שמעון בר יוחאי מוצא אותו בגמרא, שהוא רץ עם שני הדסים לבית הכנסת, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור, ואז היהודי הזה רץ לו עם שני הדסים, ומגיע כדי שאנשים יכולים יהיו לברך, להוסיף עוד ברכה, ולצאת עם ריח טוב מבית הכנסת. עוד אחד בצאת השבת. אז מילה אחת נשאל שאלה בה, בננה ופפאיה, עץ או אדמה? בננה, אדמה, בלי שום שאלה. על פפאיה אני מברך בורא פרי אדמה. אני מציין שיש על זה דיון הלכתי, הוא מאוד משמעותי, אבל להלכה תברכו בורא פרי אדמה. ופטריות זה שהכל? פטריות שהכל, בעיקר בימינו, כי פטריות הן לא צומחות דווקא אחר הגשם. הפטריות היום מגודלות במקומות של בתי גידול סגורים, בצורות שונות. אנחנו מגדלים היום את הפטריות, הן לא צומחות מן האדמה. אז ברכת שהכל.